שלום רוני, אהלן יאיר, מה שלומך? אני, שלומי הולך להתעניין במה שאתה תספר, כי זה חשוב לי מאוד מה שאתה הולך לספר. זאת עכשיו אומרת, תתחיל, עכשיו תתחיל, יאיר. שלום רוני, אהלן יאיר. אהלן, אנחנו הולכים לדבר על אחד מהנושאים, נקרא לזה נפיצים או חשובים, בטח גם בתקופה שלנו, ואני מאוד מסתקרן לשמוע מה תגיד ואיך אנחנו נחלוק את זה. אז ספר לנו, מה זה גברים או גבריות או איך שאתה רוצה לכנות את זה, ספר לי. אנחנו פותחים שרשרת על ההיבט הזה של גברים וגבריות, בגלל שאני חושב שזה מונח מאוד מאוד מגוון, רחב, ואתה יודע, חצי מהאנושות בתכלס. ולא פעם אני שומע משפטים, גברים הם ככה וגברים הם ככה, ואני אומר, לתוך המשבצת הזאת אתם מכניסים חצי מהאוכלוסייה של העולם. אז מה שאני הולך לדבר היום זה בעיקר על הגיוון לא רק של המונח, אלא בכלל של התנועה בחיים. וכמובן באופן אישי את הגיוון שלי, שפוגש עוצמה של רכות, נקרא לזה גבריות מודעת, נוכחת, התנועה שלי כאיש שחמט, כאיש אייקידו, כאדם שעוסק בזה בבודהיזם, חוקר לוגותרפיה, נמצא גם בעולם העסקי, ובעיקר, אני אקח דימוי מהשחמט, מקפץ בין ערוגות ובין משבצות, ומזיז כלים למקומות כאלה ואחרים, ומשתדל להיות מדויק. כלומר, גבריות זה מונח מאוד מאוד רחב, ואני מאוד אוהב את הביטוי של לפתוח את המניפה הצבעונית, גם בהיבט הזה. זה לא חייב להיות איזו עוצמה נוכחת, קשוחה וכולי. ואני מאוד שמח שאתה, ידידי, מראיין אותי בנושא הזה, כי אני חושב שאנחנו חולקים איזושהי עוצמת רכות לתוך המסע הגברי שלנו בחיים. מה אתה יודע שיש הרבה מאוד, נקרא לזה, קוראים לזה מתחים, זה נמצא בהרבה מאוד תרבויות, מדברים גם ביוגה על העניין הפמינין ומסקולר וכל מיני בשמות שונים, וכמובן זה קיים בעוד תרבויות. איך אתה חושב שאולי כדאי לבנות את היחס? לא מה היה, אלא מה נראה לך שכדאי לעשות כדי לבנות יחס שהוא יאפשר לנו איזושהי אינטראקציה בין שתי המהויות האלו שקיימות בחברה, שזה בערך 50%, 50%, נשים גברים. תראה, 50%, 50% גם נמצא אצל כל אחד מאיתנו, לכל אחד מאיתנו יש תכונות שנחשבות, ולכל אחת מאיתנו דרך אגב, שנחשבות יותר גבריות, נוכחות, נוקשות, אסרטיביות וכולי, ותכונות יותר רכות, רגישות, מודעות, לי יש תחושה שהשיח הזה הוא שיח קצת של התודעה הישנה. אני חושב שהשיח של היום זה שיח שאנחנו זזים על כל הסקאלה, גם כגברים, שזה השרשרת שפתחנו היום, אז אנחנו מדברים כרגע מנקודת המבט הזאת. אז כל הסקאלה, הסקאלה הרגישה, הנוכחת, המודעת, הרכה, העוטפת, המחבקת, שיודעת לדבר רגשות, להציף רגשות, לפתוח, אם יש דברים קשים גם להזיל דמעה ולשחרר ולהרפות. ואתה יודע, אין לי איזה כוונה בשיח הקצר שלנו לייצג את הגבריות האנושית, אני חושב שזה גם בלתי אפשרי, וגם אין לי כוונה, אחרי שאני לא מייצג את הגבריות האנושית, לייצג את החיבור בין גבריות לנשיות. יש לי להביא בזמן די קצר את הגבריות שלי פה לידי ביטוי בצורה אולי קצת מפתיעה. אוקיי, כאיש שחמט שמחפש דיוק ומהלכים ואנליטיות, שאולי זה נחשב יותר לגברי, אתה יודע, מספר הנשים בשח לעומת הגברים זה זניח, וזו שאלה מעניינת, כי השח הוא גם משחק מאוד אסתטי, ומאוד, האמת היא, מאוד יפה ומאוד אומנותי. ומצד שני, כאיש אייקידו שהוא אומן לחימה, ושם יש גם לא מעט נשים, אבל עדיין, אתה רואה יותר גברים מאומנויות לחימה מנשים. אבל כאדם כותב, וכאדם מפרסם, וכותב שירה ופרוזה והגות, וכאיש של עמותות, כולל בחוכמת ההזדקנות, שיותר נשים פעילות שם מגברים, וזאת גם שאלה.
מדוע יותר נשים פעילות בחוכמת ההזדקנות מאשר גברים שרוצים להזדקן בצורה מיטיבה. מדוע בקבוצות המדיטציה והזן בודהיזם, למרות שיש נוכחות של גברים, עדיין נוכחות הנשים גבוהה יותר. ואני רוצה להציע וגם לתאר וגם לשתף במסע גבריות שהוא, כמו שאמרתי קודם, פותח מניפה צבעונית לתוך האפשרויות העומדות בפנינו, גם כאנשי משפחה ואנשי קריירה ואנשים שפוגשים הישגים, אבל גם אנשים שממצים את החיים. ושהמימוש העצמי בהגדרה שאני שותף לה זה מימוש שבהחלט פוגש אחרים, במקום של נתינה וסיוע ועזרה. וזאת הגבריות שבה אני אגיד ככה, עוסק והוגה וגם כותב, גבריות שהיא אפילו מפתיעה ברמה מסוימת.